לא סיפרו כאן כדורסל במוצאי שבת, אבל אילוצי המערכת. אתם שים כאן את מכבי תל אביב ומכבי אשדוד במשחק השלמה. תחילת הרכב קצת יותר מהיר, אבל רייס. רייס גם לא שיחק במחצית השנייה עם פנאתינייקוס. 9-6 ללנדסברג. שכן יאיז מצמק את הפער למינוס אחד, ובצד השני יופי של תרגיל, אוחיון מוצא את היקמן, זה מזכיר את התרגיל הראשון. הראשון במשחק עם פנאתינייקוס. פירסון, לא יודע למה הוא לא זורק, הוא נותנים לו את המטר, הוא צריך לזרוק איזה אחת כדי להראות שהוא יודע. אני אולי עכשיו, גם זה לא, פירסון מעדיף לחפור, יופי של גלגול של הכדור. עושה את הקרוס אובר שלו, יופי נעימי, משאיר את טיוס לקרס על, לא מספיק נחוש. נעימי עכשיו, טיוס לידו מקבל! דובל נעימי גדול, שני אסיסטים, והעסק רץ. עובר את הייד, עושה את ההטעיה, איזה חור שם בטבע. טיירס רייסו, שחקן אחד על אחד הכי טוב שמכבי יכולה להציע. 5 דקות צריך לגעי פניני, זה רק פעם אחת בחוץ לקשת ויחתי. אילו, אזורי ועובר לאישי. לנדסברג. מבין, רק עלה מהספסל, אוטומט. רק לא רעד עכשיו, צריך לומר. יופי של כדור, איזו חתימה של שון ג'יימס. מרקוס דאב עושה גם את החטא על הפשע הקלאסי, עבירה מטופשת. והקהל יודע להיריע גם למהלך כזה. נייס. אתה יודע, מגיע קרדיט לחוסם. קרדיט ענק. לא צריך לתת ג'אמפו לעניין כזה. רייס פנוי ל3, יורה ופוגע. מכבי תל אביב מתחילה לברוח כבר בדו ספרתי. הכדור אצל הייז. עושה את הסיבוב שלו, הייז. איזה יופי של חדירה, איזה אלגנטיות בהנחת הכדור. מזרחי פנוי, צריך לזרוק, יורה. איכשהו מחטיא, אאוטלט פס בצד השני, נעימי, מה אני אשווה, איפה מזרחי? אז זה לא פאול, תוריד אותו. לנדסברג, פנוי, זורק, פוגע, סילבן לנדסברג, 17 נקודות, 70% מהשדה. הגיע. מכבי רמת גן, לא? איזה יופי של מסירה של אוחיון. יש נקודות של היקמן. פניני. פאול. יוציא החוצה לנעימי. כהן, ל3 פנוי, ל3 זורק ול3 מדייק. מזרחי מוסר לנעימי. עכשיו זה 4-1, לנדסברג. כל הקהל צעק, תן לילד, תן לילד, אבל נעימי עשו את הדבר הנכון. גם הוא יראה תכף מגרש, זה מה שעורר קצת את הקהל. אלטית ל3. לא מאמין לך. סאוטה בן אלטית. אם הקהל היה צריך איזה אינסנטיב להתעורר, אז הנה הוא מקבל. ערד הררי על הריבאונד. עושה את ההטעיה שלו, עושה עוד אחת, עולה גם לסל! אבו! ההיילייט של המשחק, ערד הררי, בין ה-19, הגיע 93, מכבי תל אביב, 66 לאשדוד, ומוצא שזה.